שלום חברים, אני אייל. שלום חברים, אני תומר. היום נשחק במשחק בשם Orcs Must Die 2. בעצם משחק אסטרטגיה של קו-אופי. אני חושב שאמרתי את זה נכון. מה שבעצם עושים במשחק זה יוצאים זומבים וסקלטונים וכל מיני זה אורקס. אורקס, סליחה. יוצאים מפה וצריכים ללכת אחרי הקו הכחול הזה ישר אל הדלת. בוא. ישר אל הדלת. איפה זה? כזאת. ברגע שנכנסים 20 מפלצות, אנחנו נפסלים. יש לרשותנו, בגלל אני אהיה שחקן הבת, על שחקן הבן. לשחקן הבת יש מטה קסמים, לבן יש שטגן, ולכל אחד מאיתנו יש טרפים. יש עוד משהו שאתה רוצה להגיד לגבי זה? לא. יאללה, אני אומר בוא נתחיל. כן, תלחץ על בי ותבחר את המלכודות שלך. בי. ואת האייטונים. כרגע התחלנו, זה לא שיש יותר כן, מדי אין דברים. לנו הרבה. שטגן. אני רוצה לציין שרוב הסיכויים שאנחנו מצלמים את הסרטון הזה. איזה אוסו, מה זה? יריתי מין פצצה מגניבה כזאת. כן, זה יכול להיות גם שיש לו. יש מצב שרוב הסיכויים שנצלם את הסרטון הזה בדרך שגם אני וגם אייל מצלמים, ככה שמדי פעם נעביר ממי שמצלם, למשל עכשיו אני מצלם, ואז באמצע הקרב, למשל אני מתרחק מאייל, זה יעבור המצלמה של אייל. משהו טיפה מסובך, אבל ננסה. כן, בוא אייל שים טראפים. אני שם פה אחד כזה. ופה אחד כזה. שים את הפחם שלך. אני אשים את זה. את זה. את זה. אתה יודע, נראה לי כדאי לך לשים עקב רק בשתיים האלה. רק בשתיים האלה? נכון. אני חושב, כי לא נראה לי שהם עוברים כל כך בקצוות. בעצם מה שאנחנו עושים עכשיו זה לשים טרפים, וכאילו למלכד את האזור בשביל שזה יעזור לנו להרוג את כל האורקים שבאים. זה השלב הראשון. נראה לי שאתה היית צריך לשים את ההקפאה קודם ורק אחרי זה הייתי שם את ה... לא, תיתי. אז תמחור ואני אשים. כרגע אנחנו מתחילים את השלב הראשון כאילו, עם שחקנים חדשים כמובן, אין לנו אביליטי של רמות יותר גבוהות. אתה מוכן? מוכן, יאללה בוא. תלחץ על G. G. בעצם השלבים הראשונים הם יחסית ממש קלים, אז כאילו זה לא אמור להיות כל כך מעניין. זה יותר היכרות עם המשחק מאשר... וואו, כמעט עפתי מעולם. משהו אחר. אנחנו כאילו נעלה גם עוד סרטונים של השלבים היותר גבוהים טיפה, שהם מתחילים להיות טיפה יותר קשים. בכללי העיקר של המשחק הזה זה המלכודות, פחות איך שאתה משחק. כן, זה אסטרטגיה פשוט שצריך לשים לחשוב על איפה לשים את המלכודות במקום הנכון בשביל לגרום לאורקים להתאפס, להיעצר ולמות בסוף. כמו שאתם רואים, אני שמתי שתי מלכודות על הקיר שהם בעצם מרעילים את המפלצות, וגם שתי מלכודות קרח על הרצפה שבעצם מקפיאים אותם, כמו שאתם רואים איפה שאני עד עכשיו. ואייל, אתה רוצה לספר על המלכודות שאתה שמת? בינתיים שמתי רק מלכודות של איטיות, אבל עכשיו, תומר, אני מוסיף פה בצד השני מלכודת של זה ספייקס כאלה שיוצאים דרך הקיר. אוקיי, אני אסביר באופן טיפה יותר מפורט על המלכודות שאייל שם. אייל בעצם שם מלכודות של פחם, אני חושב, שבעצם מאיטות את המפלצות. זה פשוט ביצה או משהו כזה, זה כן. השחור המוזר הזה. מאיטות את המפלצות בזמן שהן דורכות עליהן, והוא גם שם אחת על הקיר, שזה בעצם כמו הרעל שלי, שזה פשוט יורה חצים. חשוב לי גם להעביר שלמייג', לתא שאני נמצא בו, יש יכולת מיוחדת, שזה... לא, רגע, שנייה. לכל דבר ראשון אפשר גם לקנות כאן נשקים וטרפים ולשדרג וכל מיני כאלה, אבל לכל נשק שיש, יש בעצם שני דברים שהוא יכול לעשות. בעצם לעבודה שכרגע אני בא, יש פשוט שטגן רגיל שזה ירייה, ויש מנה, אם אתם רואים בצד שמאל למעלה בצבע כחול זה מנה, שפשוט אפשר לעשות דברים יותר חזקים. כמו נגיד עכשיו זרקתם משהו שמתפוצץ כזה, אתם רואים מין כדור כזה, ואצל תומר שזה המייג'
במקש שמאלי שזה ירייה רגילה, הוא פשוט יורה פשוט רגיל, ומקש ימני זה עושה שהאורק, אפשר להגיד, מתאהב, כפי שאתם רואים את הלבבות, כאילו מתאהב, והוא בעצם הופך להיות לכמה שניות העוזר שלו, ובעצם מגן עליו ותוקף אורקים אחרים, שזה מאוד מאוד שימושי. בדיוק. וגם כאילו המייג' יכול, כמו שאתם רואים, לטעון את הכדור אנרגיה בשביל לעשות אותו יותר חזק, שגם משהו שאני משתמש בו, כי זה הורג בכמעט מקק את כל המפצות. בשלב הראשון אולי. יש לנו להגיד עכשיו. כן, אני אוסיף קצת לפני שבעצם נפסיק כזה לדבר ופשוט נשחק, אבל אנחנו ניתן לכם את הסקייפ שלנו, את הסטים שלנו, איזה משחקים שתרצו שנעשה, שנצלם בעצם, אנחנו נצלם. תוכלו לראות בסטים את כל המשחקים שיש לנו, יש לנו די הרבה. ובעצם, לא יודע, ככה תוכלו לראות בעצם הכל, יאללה, בוא נתחיל כבר. כן. אוי, זה שני צעדים מהמשחק, אוקיי. כן. טוב, אתה מוכן? תשימו עוד כמה מלכודות. שמתי כאן עוד טרפ על הרצפה, על הקיר. טוב, אני אשים... יש לך מספיק לעוד פחם אחד? לעוד ביצה? כן, יש לי. שים פה. פה? פה. וגם פה אם אתה יכול איפה שאתה עומד. יופי. יש לי עדיין 929. טוב, יאללה, אני מתחיל. בכללי, כמו שאתם רואים, מדי פעם עוברים פה מסילות כאלה. זה בעצם הורג את המפלצות במכה ברגע שהמסילות פוגעות בהם. אפשר גם לזמן אחת ועל ידי זה שפוגעים בזה. כן, בדבר האדום הזה. אני חושב שהדבר האדום הזה משנה כאילו מסלול של המסילה לאן שהיא נוסעת. ועוד משהו שממש טוב, זה אם הורגים את האורק בזמן שהוא כאילו מאוהב במייג', הורגים אותו, אז הוא עושה לאזור שלו מין פיצוץ כזה שעושה סטן. זה לא ידעתי. באמת? לא. ששיחקתי בהתחלה, שכאילו שאתה וגב שיחקתם ואני שיחקתי לבד, אז גיליתי את זה. שיחקתי הרבה רק איתה, כאילו אף פעם לא שיחקתי עם הגבר לפני. לא יודע, אני תמיד בכל המשחקים אני יותר בקטע של מייג' מאשר כאילו... כן. בכללי מייג' נחשב הרבה יותר טוב. לא, לא תמיד, זה גם תלוי, זה כזה... כן, ברוב המשחקים, למשל... אני לא אתן עכשיו הרבה דוגמאות, אבל... נגיד, אוקיי, ברגע הזה... I'm dancing, oh. ברגע הזה ניצחנו את המשחק ב4 מתוך 5 גולגולות, שאי אפשר, לפי דעתי אי אפשר לקבל 5 גולגולות על השלב הראשון אם אני לא טועה, תתקן אותי אם אתה זה. אני חושב שזה קשור לדיפיקלטלי או משהו כזה. כן, 5 גולגולות אני די בטוח שזה על ההארד מוד. כן. כרגע שמנו על נורמל כי אי אפשר לשחק בהארד מוד עד שמסיימים את כל המשחק. כן. אז כן. אוקיי, תודה שצפיתם, יש לך משהו להוסיף? כן, תעשו לייק, סאבסקרייב, מה שתרצו, תבקשו מאיתנו משחקים, מדי פעם נעשה giveaways למשחקים. זהו, תודה רבה שצפיתם. נתראה בסרטון הבא. ביי ביי. ביי.